כן, כן. שומעים? מה שלומך, זוהר? אנחנו שומעים מצוין. שלומנו טוב, שלומנו טוב. שמחים לבקר בארץ. מעולה. לא כזה חם פה כמו שאתם חושבים. הוא היה הרבה פחות חם. האמת היא שאבל יומיים, היו יומיים מטורפים, כאילו. בצל נעים, אבל. לעומת תאילנד זה... כן, כן. מקחת מים קרים, כל פעם שיצא מחוצה. לא תכננתי, אני ככה, את יודעת, אמנם אחדנו, הכל מוכן, אבל אני אוהב תמיד לצאת מחוצה. ביטלתי, לא הייתי בתאילנד, ביטלתי, לא חשוב בגלל המלחמה. אף פעם לא היית? לא הייתי, לא מורגש לי שזה כאילו משהו שאני... כי יודעת, אם אני כל כך רוצה, אני אלך ליוון, יש שם איזה, הבנתי, איזה משהו דומה או משהו, לא? לא הייתי ביוון, אז אני לא יכולה להגיד לך. זהו, אנחנו... אני לא יכול לסבול, אבל את ה... את השעות האלה של הטיסות האלה. השעות זה קשה. השעות לא פשוט, כן. אבל תאילנד זה מקום מאוד גדול, אז השאלה היא מה אתה רוצה. תאילנד זה לא כמו, כאילו, זה לא כמו ישראל. אתה לא בא ויש חוויה שהיא אחת. יש הרבה חוויות, אתה בוחר מקום. זה יכול להיות האיים בדרום, זה יכול להיות בנקוק, שזה יותר עיר, יכול להיות בצפון, שאנחנו, איפה שאנחנו נמצאים עכשיו, שזה יותר רגוע, יותר כן. משפחתי, אז תלוי מה אתה רוצה. טוב, תשמעי, אני... אני לא משרד התיירות של תאילנד. לא, ברור, אתם יכולים, דרך אגב. מקבלים כל כך הרבה שנים... מקבלים רק 5% אחי על זה, זה לא... כן? לא, לא. חבל, כי הבנתי ש... יש, יש. אנשים צריכים... זה, כן. בלי סוף. טוב, אני... מה שאני אעשה זה כמובן... רציתי לעשות פתיח על מצרים, אני משתף אתכם, מאזיני רדיו סול, מה שלומכם? אני שמח שאתם איתנו... צופי וואו טיווי, אני שמח שגם אתם איתנו. כל מי שמאזין לנו, אנחנו מדברים בשקפות, אנחנו פחות מנגישים פוליטיקה כרגע. אנחנו רוצים לצאת התנחת מהכל, כי המוזיקה בעצם היא זאת שמרקחת ומזכחת ועושה טוב. אוקיי. אתם מכירים את הפורמט? הפורמט זה פורמט שמערך את כל התעשייה וגם אנשי רוח. וזהו, עכשיו, זוהר ובתל, זוג נשוי והורים לשלושה, שלישי? זה היה שלישי, כן. שלישי, בחודשיים. איזה כן. מתוק, כן. שלישי. היית צריכים לראות באמת ולהזין כאילו משהו. צמד פופ אלקטרוני בינלאומי, בשם סמולטוק, כמו שאמרנו, משחרר שירים ממונים מהשורה הראשונה, בחברת תקליטים מובילות, מופיעים באירועים, מועדונים, פסטיבלים בכל העולם. ויש המון המון מה לדבר. כן? קודם כל, השאלה הראשונה, איך זה לעבוד כזוג נשוי? נורא והיום. נראה לי עדיף שאני אענה. גדול. באופן עקרוני, לא יודע אם הייתי ממליץ על זה לכל אחד, אבל אני יכול להגיד שהדבר היחידי שאנחנו רבים עליו זה מוזיקה. זה לגמרי. מה כן, מה לא? מוזיקה בסופו של דבר זה תהליך אינטנסיבי ומאוד רגשי, ואתה שמת לב שלך על השולחן, וכשלא הולך אז קשה. אז כל הרגשות זה תמיד באולפן. תמיד המקום הכי סוער זה האולפן, המקום שהכי לא מסכימים זה האולפן. אם מישהו מרגיש שהוא לא עשה עבודה מספיק טובה, אז יש גם רגשות שם, כן. אז גם זה באולפן. בחוץ אנחנו סבבה, בחוץ אנחנו בסדר, אבל... לא ילדים, לא כסף, לא זה שום דבר. רק... שום דבר. רבים רק על מוזיקה. אז אולי זה טוב שזה יוצא שם. מצאנו לה את המקום שכאילו... אני מאמין שזה לא ריב, זה משהו שרק מקדם. כן, אני רוצה את זה, תוריד את השכבה. וואלה, בתל, היינו רבים. זה כמו אשתי, אשתי, שברוך השם, אני לא אדבר הרבה כי גיליתי שכל מה שהוצאתי במהלך כל השנים מהפה, האותיות בעצם גם אפילו סרבלו אותי. ולכן אני, זה היא פה, היא אומרת לנו, ערב טוב, טלי ברון, ערב טוב, טלי. ערב טוב, טלי. כל הזמן היא דואגת לי לליינפים, הכל, וזה, היא מנהלת אותי, אין עליה. טלי, דרך אגב, שתדעי, סמולטוק, עשו לשיר שלך, שכתבתי עלייך רמיקס, אנחנו נשמע אותו גם עם ארקדי דוכין. אתה מלך עליה. אתה מלך. 30 שנה אחרת, איך זה... כן. אז ערב טוב. טוב, באיזה שנה בכלל החלטתם להיות הרכב, כאילו? מה, איך זה התחיל? וואלה, לא החלטנו להיות הרכב, זה לא מה שקרה. זה פשוט קרה, התחלנו להיות זוג, זה מה שקרה בהתחלה. ואני הייתי יותר פופ רגיל כזה, מיינסטרים פופ ישראלי ובאנגלית. וזוהר היה יותר אומן אלקטרוני. ובלי שום קשר התאהבנו ונהיינו זוג.
ואז היה לי רעיון לשיר, והתחלנו לעבוד עליו, או שלך היה רעיון לשיר, אני לא יודעת. אני כבר לא זוכר בעצמי. לך תדע. והוצאנו ביחד סינגל, זה היה ב-2018? זה היה 2019. עד שהוא יצא. עד שהוא יצא, זהו, התחלנו לעבוד זה. אז אמרנו נעבוד ביחד, כי כיף, כי עושים מוזיקה. לשיר קראו סמולטוק. לשיר קראו סמולטוק, כן. אבל זה היה כאילו זוהר ובטל סמולטוק. כן, זה היה זוהר ובטל, זה לא היה סמולטוק עושים סמולטוק. זה היה זוהר ובטל, הוציאו שיר שקוראים סמולטוק, והיה לנו כל כך כיף שבשנה שאחרי זה הוצאנו עוד 10 שירים, הוצאנו אלבום ביחד, כזוהר ובטל. מאמן. לפני שאנחנו מגדירים את עצמנו כצמד בכלל. כן, ואז יצאנו לטור הראשון שלנו באסיה, ובטור אנחנו יושבים בבית קפה, ואנחנו מסתכלים אחד על השנייה, ומדברים על מוזיקה ועל ליינאפים, ועל דיברנו שם עם הרבה מועדונים, וקבענו הופעות והכל. ואני לא זוכרת מי אמר את זה, אבל די הבנו שאנחנו כבר הרכב, ורצינו שם. זה נכפה לנו למעשה. כן, רצינו שם, ואז פתאום חשבנו על סמולטוק. כן. ועל כורחנו צמד. ואז בדקנו, אמרנו נבדוק אם יש עוד מישהו שהוא סמולטוק, כי זה נשמע כמו שם טוב, ויש זוג גרמניה, בגרמניה, שקוראים להם סמולטוק. אז שינינו את הכתיב ל-T-O-K, במקום T-A-L-K. אז אנחנו סמולטוק, לא טולק. זה הסיבה לכתיב המוזר, כי היה מישהו לפנינו. תפסו לנו. אז אולי התבלבלתי קצת. כן, אבל אמרנו נעשה על זה. אנחנו יותר... זהו, אז נתתם פה משהו זה, אז אני, כן, טעיתי בזה, לא חשוב. אנחנו הולכים להקשיב לדרטי לאב, משהו כזה, זה התחילה. כן. רגע, אבל אנחנו צריכים לדבר על זה קודם, לא? דברו. דרטי לאב, שיר שעדיין לא יצא, שהולך לצאת ב... השמעת בכורה כאן ברדיו סול, חבר'ה. בהחלט, בוואו טיווי, טלוויזיה, אינטרנטית מתקדמת, עם 1.5 מיליון חשיפות. ויש שם שיתוף פעולה עם שני אומנים מדהימים, אחד זמר ישראלי מדהים בשם מייקל רוז, ושזה שיר שני שלנו איתו, והשני זה אלכס שניידר. לא, בעצם לא. לא, לא, אלכס שניידר. לא, טעות שלי. אלכס שניידר זה סקסופוני, זה שיר אחר. רק מייקל רוז, כפר עליו. רק מייקל רוז, כפר עליו. למה אני מוסיפה שטאפים? וזה יצא בוורנר מיוזיק מזרח אירופה. זהו, אמרנו הכל. אמרנו הכל. Yeah.
איזה זמר גדול. כן, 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 זה הדילי, זה הדילי, זה הדילי, זה הדילי. טוב, בסדר. איזה זמר הוא, אה? ענק, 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 ענק. אתה יודע איך מצאנו אותו? לא. אנחנו גילינו אותו. הוא עשה אודישן לאקס פקטור, והם לא קיבלו אותו. הם לא קיבלו אותו, אנחנו עכשיו, אני ראיתי את האודישן, הם אמרו שהוא דומה יותר מדי על הסולן של מיוז. כאילו... כאילו זה דבר רע להגיד. כאילו זה דבר רע להגיד על מישהו, שהוא דומה לסולן של מיוז. אז דומה, אז מה? אז מה? הוא זמר נהדר, ואגב, אמן נהדר, וכותב שירים, ופשוט... כן, הוא גם עזר בכתיבה שזה, הוא עשה... בן אדם ממש מדהים, ו... רגע, הוא פה בארץ? כן, כן, הוא ישראלי. ויש לו אלבום? אני חושבת שהוא עומד להוציא אחד ממש בקרוב, אבל אני לא... סינגל או אלבום? סינגל, אם הוא מוציא איתנו, אני חושבת שהוא מוציא אלבום בקרוב, אבל אין לי... אז אתם תקשרו אותי איתו, שאני אראה אותו גם פה, מגיע לו גם. מה, באהבה, באהבה. אם נרשה להגיד דבר אחרון, השיר הזה, למוזיקאים שמקשיבים. זה שיר שעבדנו עליו במשך 4 שנים. כן. וזה עלה... 4 שנים? עבדנו ונזנח, ועבדנו ונזנח, ועבדנו ונזנח, והחלטנו לפתוח אותו ממש לא מזמן. סגרנו אותו באותו יום, וחברת הקליטים ממש גדולה קיבלה אותו, אז... אנחנו עבדנו עליו המון המון זמן, הוא קיבל המון המון גלגולים, התחיל מהמון זה, וכולם אמרו לו לא, ממש לפני שנה כולם אמרו לו לא, ממש כן. ואנחנו, נשמע לנו בלב, ואמרנו שאנחנו חייבים להוציא אותו מתישהו, אז... פתחנו את השבוע שעבר, שמתי זה היה? כן, משקו. כן. נסגר ו... נסגר תוך שנייה. חטפו אותו. חטיף. וואו. טוב, תשמעו, קודם כל אני פסחתי על איזה שאלה, נעשה איזה זריז, כמה סינגלים ורמקסים עד כה שחררתם? מיליארד, באופן רשמי מעל 30. באופן רשמי מעל 30. באופן לא רשמי, זאת אומרת, יצאות ודברים שאנחנו מופיעים איתם. כן. לדעתי לפחות 70-80, משהו כזה. וואו. אנחנו עובדים, עובדים. כן, כולם שואלים איך אתם... רגע, זה... טוב, טוב, זה לא... הרמיקס גם כלול, אתה יודע. בטח, ברור. והדבר העתידי שלנו החדש בעזרת השם גם כלול. הכל כלול. כמו יוון, הכל כלול. הכל כלול. אתם גרים מחוץ למדינה, אני אומר לצערנו, תכף אני כאילו לא, אתה יודע, הבאתם לי פה חידוש מעניין מאוד. לא עושה לנו שיימינג, אל תדאג. לא, וכמובן שבחוץ אתם רואים מה שקורה, מה אתם אומרים על המצב שלנו כעם? אתה או אני? תתחילי את. טוב, אז את השבעה באוקטובר אנחנו חווינו באמת מחוץ לארץ. כן. זה אפילו היה יום הולדת 3 של הבת שלי. היום הולדת לבת שלנו זה השבעה באוקטובר. השבעה באוקטובר, כן. ואנחנו... נולדה ביום שבת, לא? לא, היא נולדה ביום... לא, אבל זה היה יום שבת. כן, אני לא זוכרת. בכל מקרה, זה היה יום הולדת 3 של הבת שלנו, ואנחנו עשינו לשם מסיבה, וזמנו כמה חברים, ותאילנד היא 4 שעות לפני מדינת ישראל. כן. ואנחנו התחלנו ממש ב-6 בבוקר, היה 10 בבוקר אצלנו, התחלנו לקבל, לראות התראות, לראות דברים, חברים התקשרו, חברים שלחו הודעות, כל מיני קבוצות התחילו להתעורר, ועד סוף המסיבה אנחנו הבנו שהיום הזה הולך לראות אחרת לגמרי. ואני חייבת לציין שאני חושבת שבדומה לכל המדינה, אנחנו גם היינו מחוברים לחדשות, אנחנו היינו בהלם, אנחנו לא תפקדנו כמה חודשים טובים, לא עשינו מוזיקה. 3 חודשים לא נכנסנו לאולפן. לא הצלחנו... לא הצלחנו... מנטלית. כן, כן, היה שבר מאוד גדול, והייתה תחושה ש... לי לפחות הייתה תחושה שאני נורא מוזר לי להיות רחוק, נורא קשה לי להיות רחוק. מצד אחד, טוב שהבנות שלי לא חוות מלחמה. אף הורה לא רוצה שהילד שלו יחווה מלחמה, בטח לא בגיל כזה. אבל היה מאוד מאוד קשה להיות רחוק, היה מאוד מאוד קשה לדאוג לכולם, והמון, כל אחד מכיר מי שאתה יודע. יש לציין שהיא גם, היא הייתה סרן והיא שירתה בהגנה אווירית, והיא מאוד מאוד קשורה לה... מבחינת גאוות יחידה, אבל אני מסודרת, אני שירתתי בחץ כקצינה, חבר'ה שלי... בחץ עכשיו... רגע, אתה היית בנונמם, אני גם הייתי בנונמם. איפה היית בנונמם? איך לא דיברנו על זה? מה? זה איזה קטע. הייתי אני בכלל בהתחלה בהרצליה, שאז זה היה בית ספר, ומשם בעצם אחרי שסיימתי את ה... קודם כל לא הייתי... כמובן היינו בפריסות בכל הארץ. רגע, אבל הייתי באוקים, באוקים, הייתי באוקים. אחרי זה הלכתי לפטריוט, הייתי בפטריוט זמן קצר. כן, בטח. אז זהו, אז אני חצניקית. אני הייתי קודם רמית, אם אתה מכיר. רמית זה היה, כן, ברור. התחלתי ברמית, כשנסגר אז עברתי לחץ, ושם הייתי עד סוף השירות, ו... ברוך השם. 10-15 שנים לפני ש... מסתבר שהיום מסתבר שהנונמם הוא הגנה בעצם, הוא מציל את המדינה. האמת שדיברנו על זה הרבה בינינו, וכולם מביעים דאגה, ואמרתי להם, תקשיבו, אנחנו התאמנו על החירום שאנחנו רואים עכשיו,
ואפילו גרוע מזה, כבר לפני 15 שנה כשאני הייתי. אז מה שקורה עכשיו זה בטוח הרבה יותר מדהים, ואני גם מכירה חלק מהאנשים שעדיין בפנים שם, בתוך המערכת מובילים היום ומפקדים במערך. אני גאה מאוד. לגמרי, אנחנו, יש לנו אנשים שבלי עין הרע מפתחים פה ועושים פה שמות. השאלה שלי הנוספת לאותו מצב, עכשיו בתקופה של הטילים ובתקופה, מה אתם רואים, כאילו, איך, האם בתאילנד זה מורגש, מדברים על זה, לא נראה לי שבתאילנד מדברים על זה או משהו כזה, זה לא... בהתחלה דיברו על זה גם כחטופים תאילנדים. זהו, אנחנו בצ'אנגמאי, צ'אנגמאי זה מקום שיש בו מעט מאוד ישראלים, הם בכלל אנשים מאוד נחמדים בצ'אנגמאי ספציפית, אין שם הרבה מוסלמים, אין שם הרבה... לא מאוד מחוברים לעולם. לא מאוד מחוברים לעולם המערבי. לא ממש ידעו על מה קורה. מי שכן ידעו, היו די בצד שלנו ממה שאני חוויתי. לא, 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 היינו לבד בסירה הזאת, היה חרק את הישראלים לדבר איתם על זה. כן, גם. אוקיי, הוכתמתם בכל מיני חברות תקליטים בינלאומיים בעולם, ולאחרונה הוכתמתם גם בוורנר מיוזיק. ספרו לנו מה קורה, מה לגבי השטאפ שדיברנו עליו בעצם. זה הוורנר? זה מייקל רוז? וורנר זה מה שעכשיו יצא, מה שעכשיו שמענו. יופי, אז אנחנו נשמע את This Moment עכשיו? נשמע את This Moment, גם שיר שעדיין לא יצא. וגם עליו משתפים פעולה אנשים נהדרים. גם איתו משתפים פעולה אנשים נהדרים, זה נכון. אז אנחנו נשמע אותו אחר כך, כי השמעת בכורה כבר עשינו עכשיו. נשמע את ביו, זה גם השמעת בכורה? לא השמעת בכורה, לא. אז אנחנו נשמע את ביו. במה. חבר'ה, תשתפו את התוכנית ותגבירו. Thing to do, 'cause I love the way that you look at me, and I know that some things are meant to be. Even if this looks impossible, I'm always going to stay by you, by you, by you. ביופה, למה? ביופה. כן, שמעתם עכשיו, אגב, אומרת ישראלי, שאני בדיחי, שבשיתוף פעולה איתנו היא ניבי צ'ו, שזה האלטר אגו הבינלאומי שלה, ביצוע ממש נהדר, ושמאוד יפה שהיא כתבה, לקחנו. מהמם. חטפנו. כן. טלי אומרת שאתם אלופים, טלי את צודקת. טלי גם אלופה. טלי, את אלופה. שיתפתם פעולה עם המון, ו... רגע.
לא, יש לנו את Better Day בכלל, אז... יש לנו גם Better Day, יש? כן, יש. יש מספיק שירים, יש כמה שירים שתקשו. יש את Better Day, כן. אנחנו יכולים לשתוק פשוט לדעת למוזיקה. לא, לא, כי באתי, רציתי... הבנתי, כי הכנסתי את השתיים, אז זה בעצם... הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב. אני רוצה לגעת ככה, החומרים שלכם גרפו 6 מיליון האזנות בכל הסטרימרים. שאנחנו יודעים עליהם. זה פשוט, זה מדהים, כי זה אורגני לחלוטין. לגמרי. וזה כאילו מדהים, זה... תודה רבה. באהבה, מה זה? בכיף. ו... רציתי להגיד, למדו אותי איך עושים את זה, אבל אני לא... אתה יודע, למדו אותי, זה עניין של התמדה, פרקטיקה וכל הדברים האלה. אבל כן. אני חושב שזו מומחיות, מכיוון שבסופו של דבר... כשאתה שם את זה באפל מיוזיק, באפל, בספוטיפיי וכל הדברים האלה, הרבה חושבים ששמים את זה ובזה נגמר, זה לא מגיע לפלייליסט. בפלייליסט יש 2-3 אנשים שהם אחראים על הפלייליסטים, והם לא מגיעים אליהם, אז השיר לא מגיע. נכון. ואף אחד לא יודע את הדבר הזה, כולל אני שמתי את הדברים שם, ואני במועל בוואן אמנם, בסדר, אבל ברוך השם כאילו, אבל זה לא, צריך להזיז את העניינים, אז מה אני עושה? אני חושב שזה מתחלק לשניים, בסופו של דבר. רגע, אני פותחת. בטל. אין קסמים. קודם כל אין קסמים. ואני יכול להגיד שלצורך העניין האלבום הראשון שהוצאנו, מה שהיא סיפרה לפני שנהיינו סמולטוק, לא הגיע להרבה מאוד האזנות. הגיע לכמה מאות אלפים במצטבר, אבל זה היה מאוד קשה. ועבדנו מאוד מאוד קשה בשביל זה. והיום זה מתחלק לשניים. זה מתחלק בעצם קודם כל לחברות התקליטים שאנחנו עובדים איתן. אנחנו לא סתם מחתימים את השירים בחברות התקליטים. הן מקדמות את זה, יש להן את הפלטפורמות, יש להן את הפלייליסטים, יש להן קידום מאומן ברמה מאוד גבוהה. לייבל שאנחנו עובדים איתו הרבה, סואב, לייבל אירופאי מאוד מאוד חזק, שאנחנו הולכים להוציא בקרוב שני שירים שם, מגיע למאות אלפי ומיליוני האזנות בשירים, כי הם פשוט יודעים איך עושים את זה. אז אנחנו באיזשהו מקום לוקחים את המוזיקה שלנו ונותנים את זה לאנשים שיודעים איך להגיע למספרים המסוימים, ואגב לא רק מספרים, תכנות רדיו בינלאומיות והרבה דברים אחרים. והחלק השני של המשוואה לדעתי זה קשרים שאנחנו צברנו. לצורך העניין, ז'אנר שאנחנו מתמחים בו מאוד, זה house music עם סקסופון, כן. ספציפית, כמו שאתם תשמעו בשירים הקרובים. ולצורך העניין, רוב האנשים בעולם שיש להם פלייליסטים חזקים בז'אנר הזה, מכירים אותנו, באופן אישי. כי אנחנו פנינו אליהם, כי אנחנו דיברנו אותם, כי אנחנו שתפנו אותם פעולה. והיום ברגע שאנחנו מוציאים שיר, הם כבר שמים אותו כמעט באופן אוטומטי, הם מכירים אותנו, וזה חלק השני שלה. לא דיברנו על זה. אבל אתם ברוך השם חוזרים לארץ. נכון. 4 בספטמבר, 12 בצהריים למי שרוצה לחכות. איזה יופי, ווולקאם, ווולקאם, וזה ברכה מאוד. כל מי שמגיע לפה זה ברכה, במיוחד אתם. כי אנחנו נדבר אחר כך, אנחנו נקשיב עוד פעם לעוד רצועה, עוד שיר מקסים. מה שומעים? Better Days. יאללה. רגע, זה... זה יצא בסואב? זה השיר האחרון שלנו שיצא. שיצא? אבל זה לא אשמת בחורה, כן? לא, יש לו 100,000 האזנות בפחות מחודש. אז מה שרציתי להגיד לפני שאנחנו נקשיב לשיר, זה שאתם הולכים להקים פה לייבל. אז... נכון. אז אני, בעזרת השם, יעזור לכם כמה שתרצו. בטח כיף לנו. ואחרי שיש לכם את כל הזה, אז בטוח שאתם תעשו שמות, מן הסתם. אנחנו, עכשיו זה Better Day, עכשיו זה הכי... Better Day זה בהשראת התקופה. Better days for everyone. Better days are coming round. Just turn up, show up.
יו, זה כזה מהיר כזה, כאילו... תשמע, דנס מיוזיק. האמת היא ש... טיאסטו עושה דקה וחצי, אנחנו עוד מפריזים. היום כן. תכלס. היום עושים שירים. ראיתי דקה 47. כן, גם אומנים פה בארץ, שירדו ל-2.40. אני נתקעתי ב-4. חזרנו לסיקסיז. אחי, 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 זה היה את המלאך, 3. הגזמת. כן. קשב 3 דקות, ממי אתה מצפה? שואו. טוב, מה לעשות? אתם בעצם מושמעים גם בתחנות רדיו בחול, BBC וכולי, דיג'ים גדולים מנגנים אתכם, ואז... כיתות אמן, סדנה, מה? על מה מדובר? כבר? כן. על כיתות... אפשר לדבר. לא, לא, אוקיי, בעצם אתה באת ואמרת איך אתם עושים את זה ואיך זה, ושמנו לב... שבאמת לאומנים ישראלים מרגיש שיש כאילו נתיב אחד שנסלל, תעשו קליפ ליוטיוב, תנסו להיכנס לפלייליסט של גלגלץ או של רדיו אחר, ואו תתפוצצו ברשתות חברתיות, ופה האופציות שלכם נגמרות. ואני חייבת לציין שזה לא נכון, זה לא מתאים לכל הז'אנרים, ואנחנו באמת מרגישים שביחס לחברה הישראלים, לאומנים ישראלים שעושים מוזיקה נהדרת, יש איזשהו עולם שלם שממש סגור בפניהם, וזה העולם הזה של חברות תקליטים, חברות תקליטים בינלאומיות, בעצם... נושא כמעט לא מוכר בארץ. הדרך שאנחנו בעצם פרצנו, אתה שואל אותנו איך מגיעים לכל הסרטים... עבדתם קשה, עבדתם קשה. זהו, עבדנו קשה, אבל גם עבדנו, בסופו של דבר, למדנו איך לעבוד נכון. ובזמן האחרון, בגלל שהרבה חבר'ה פנו אלינו, מלא אנשים באים פרטי, איך הגעתם לכמות השמעות כזאת בספוטיפיי? זה אורגני, קניתם? כי תמיד יש את השאלות האלה, ואיך אתם מצליחים להחתים בלייבל כזה ולייבל אחר? פתאום הבנו ש... יש לכם כוח, אתם מבינים את הדרך. זה אפילו מעבר לכוח, זה הזדמנות ממש לחלוק ידע, ואנחנו בונים כיתת אומן עכשיו. שאנחנו... זה הסדה ש... כן, כן, כן. שאנחנו נשווק, כמובן, בסכומים אפשריים לאומני ישראל, אנחנו נחמדים. שאנחנו נשווק ממש ממש בקרוב כשנחזור לארץ, אולי אפילו נתחיל קצת לפני. והמטרה היא באמת לפתוח את העולם הזה, עולם נוסף, או אולי אפילו כמה עולמות תוכן נוספים, שאני חושבת שהם לא פנויים לאומנים, בעיקר לאומנים מתחילים, אבל גם לאומנים שכבר הרבה זמן, יש לנו הרבה חברים שפונים אליהם, ממש מרגישים תקועים. אז אנחנו מרגישים שיש עוד דרכים לעשות דברים, ואתה לא חייב ללכת לתוכנית טלוויזיה ולעבור אודישנים, ואתה לא חייב לעשות קליפים, ואתה לא חייב... יש הרבה דברים שלא חייבים לעשות. הכל בוויראלי. אתה גם לא חייב להיות ויראלי, בדיוק. זה העניין. הרעיון הוא לקחת אומן ממש משלב הכתיבה של השיר, ההלחנה של השיר, ולכוון אותו על ידי כל הפקת השיר, עד לרמה שאנחנו שולחים בשבילו את הסינגל לייבלים, כי הרי לנו יש קשרים מאוד חזקים, והלייבלים סומכים עלינו ויודעים שאם אנחנו שולחים משהו... אבל זה רק באנגלית, לא? זה בעיקר באנגלית. כן, המטרה לאנשים שהם בעיקר באנגלית. אבל המטרה היא באמת ללוות אומן בתהליך הזה ולהראות לו שבסופו של דבר הוא יכול להגיע אפילו עם סינגל אחד לתוצאות. אבל נראה לי שהעולם מתעניין בשפה העברית. אתם יודעים שהשפה העברית הייתה הראשונה לפני... זהו, רציתי להגיד שאם יש תכנים אתניים, נגיד אנחנו הצלחנו להחתים שיר בספרדית. אבל זה מאוד תלוי. זה בדיוק העניין. תלוי בשיר, זה בדיוק העניין. זהו, זה בדיוק העניין. זה תלוי שיר, וזה גם תלוי למי אתה שולח אותו. סתם דוגמה. כי אם אתה, אתה יודע, אם אתה מוכר עגבניות, סליחה שאני כותבת. לא, אני כתבתי אותך, סליחה. אם אתה מוכר עגבניות בחנות אלקטרוניקה, אף אחד לא יקנה. אז אנחנו באמת, אחרי הרבה לא שקיבלנו, אחרי הרבה במרכאות כישלונות, עשינו כבר דרך, ואנחנו מרגישים שאפשר לעזור לאנשים להגיע יותר ממה שהם הגיעו, זה בטוח. ולפתוח דרך מסוימת. נכון. זה נשמע טוב. אגב, אפופו, אחד השירים שלי הראשונים, לב טהור, אני כל הזמן שולחים לי, אלו, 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 זה שיר שעושה זכויות, מזכויות וכל מיני כאלה, כאילו, יש במדינות אחרות שזה, הצלילים כאילו הם כנראה... וואלה. כן. וואלה. אז כן, ואת מתכוונת לדבר הזה, כאילו, כביכול, שיר אתני, כאילו, עם... אני חושב שבשיר הנכון, גם חלקים בעברית יכולים לתפוס בחברת הקליטים בחול. נכון. אבל זה תלוי הפקה, תלוי כתיבה, תלוי רעיון, תלוי מלא דברים. כאילו... אנחנו הולכים... חבר'ה, אני הולך לפרסם את העניין הזה בכל דכפין,
תן לנו לבנות את זה. לא, בסדר, תנו לי אישור, תנו לי אישור. הדברים מתבשלים. הדברים מתבשלים כרגע, אבל אנחנו מרגישים שזה משהו מאוד גדול שעומד להיות, ועומד לעזור להרבה אנשים. זה הזמן. This moment. אז אנחנו נקשיב לו? השמעת בכורה. איי! גם זו בכורה. וואו, וואו. חבר'ה, לשתף, לשתף, השמעת בכורה, כאן איתנו. רגע, רגע, אני אומרת, עם אלכס שניידר, הסקסופוניסט הנהדר, ופול מו, שהוא ישראלי גם. שמו בישראל ברק, זה יוצא ב-7 ביוני. זהו, אמרנו מספיק. From the dawn of early morning Trying to catch it But it moves on All beginnings got an end Only memories remain Like a turning to the sea When you're gonna look ahead I hope it'll be the way That you wanted it to be So take your time Cause it's only now and here this moment till it's over all we ever need is already here in this moment and we've got it מדהים, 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 שיר מדהים. אני רוצה להגיד ולהתייחס פה רגע לפייסבוק. חבר'ה, קודם כל, כל מי שאיתנו, אנחנו מאוד שמחים שאתם איתנו, ואנחנו נשמח גם שתשתפו. אנחנו רוצים לעשות לכם כיף בנשמה, מביאים לכם מכל העולם אומנים ישראלים טובים שבאים ונותנים את הנשמה. אני רוצה להתייחס פה לאייל יפרח, שהוא אחד ה... אנשים התותחים במשק, כמובן הוא אחד הבעלים של פיטה אקספרס, הוא בעצם הגע ברעיון פיטה בריבוע, היחידי בארץ, עשה פטנט מלך בקטע הזה, הוא מפרגל לנו, תודה אייל, הוא אומר שאתם אלופים. תודה רבה. ואחלה אייל, תודה שאתה איתנו, אני אוהב אותך מאוד, אתה אח בלב יקר, מאוד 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 מאוד. פיטה בריבוע. בכיף. כן, אתם שומעים את עצמכם? אנחנו... אוזניות, בלי אוזניות. אנחנו בלי אוזניות, אנחנו שומעים, כן. יופי, אז רציתי לפני שאת הולכת לשיר בלייב את וואן. כן, רצית לדבר על המופע שלנו. כן. כן, כן. אז בעצם אנחנו, כשאנחנו מופיעים, אז ההופעה שלנו היא מופע די-ג'יי מיינסטרים, שמשלב שירה לייב, שבדרך כלל אני עושה. זה גם שירים מקוריים, גם קו... רגע, אבל למה אני לא שומע אותך? לא, לא נגעתי. אני פה לא שומע אותך. אתה שומע אותה פה? לא, אנחנו בכל מקרה לא שומעים פה, אבל. אוקיי. למה אני לא שומע? רגע, בטח, אני מפגר. זה לא היה אסלן. אז מההתחלה. אני פיגרתי פה בעניין הזה. אז איפה היינו? הוא אומר תודה על הפרגונים. תודה לך, תודה לך, אחתלי. תודה רבה. תודה בריבוע. אמרתי את זה קודם, לא יודעת אם שמעו.
עכשיו שמו. עכשיו שומעים. אז תשאל אותי שוב, בוא נעשה כאילו מה שהיה ב... לא, אותו שמו. נכון, אותו שמו. זה טוב שנכנס, עוד משהו קטן, טוב שנחשפתם לאייל, כי יש לו, הוא בלי עין הרע, בחמסה חמסה, יש לו אולמות עם כל הזמרים הטובים, אז הוא... וואלה, אייל, תן צלצול. זהו, אז בהקשר הזה של הופעות, באמת, ההופעה שלנו היא קצת מיוחדת ביחס למופע די-ג'יי, זה סט די-ג'יי מיינסטרים, שזוהר פה הדי-ג'יי העמדים שלנו. אז זה כאילו הפוך. וואלה, הייתי פותח אתכם בית ספר. במציאות אתה... יש מה לדבר. אז זהו, אז המופע שלנו זה מופע די-ג'יי, ואני אשאר הלייב, ויש המון המון הפתעות, המון דברים שזורמים ברגע, המון משאפים, וגם שירים מקוריים, עושים מסיבה, והכל חי, וכל הופעה היא אחרת, וזה נורא מגניב. קודם כל שיהיה בהצלחה, ויהיה, תהיה, בעזרת השם, כן. טלי, שומעים עכשיו? היא אומרת שלא שמעו, בקודם הבנו למה לא שמעו. כן. אז אנחנו מתחילים. אתם תשמעו עכשיו את השיר The One, שעשינו ביחד עם ארצ'י, שהוא אומן ישראלי בשם ארז. כן, חבר טוב ואיש מדהים. אז הנה אנחנו מתחילים, כן. תחבל את השני רק. שיהיה, ברור. Talking Archie with the one. Emotions and feelings and heartache and healing. Confusion is thrilling, but I am so done. Illusions can break into so many meanings. What if it all means that I am the one? You know who I am, I am, I am. You know who I am, yeah, I am the one. You know. You know who I am, yeah, I am the one. Radio Soul. מרימים לך בתו השמיני, אה? I am the one, איזה יופי, איזה יופי, זה נשמע גם בלייב, כאילו, קטע, אה? יום, לא ידעתי, יפה. אתה מורה טוב, אני בא אליך. אני בא אליך ללמוד גם די-ג'י ובעזרת השם, וגם אתה מתעסק עם קיובסט או מה? עם אבלטון? אבלטון, טוב. כן, אנחנו כאן בשידור חי עם הצמת סמול טוק שבאו במיוחד מתאילנד, הם מופיעים בכל העולם בלי יוצאים מן הכלל. ועשו הרבה שטאפים. אפשר להגיד מיילי ישראל, עוד מעט אנחנו נשמע אותם, זה רמיקס. רמיקס זה שטאפ, זה נקרא שטאפ, לא חשוב. יש שם הפתעה מסוימת. יש שם הפתעה. אוקיי. רציתי לדעת, קודם כל לא ידעתי שלכם יש תוכנית רדיו בתאילנד. לא בתאילנד. לא בתאילנד. איפה?
גם בכל העולם. גם בכל העולם, אבל היא משודרת גם בתחנת רדיו גדולה מאוד בפיליפינים. נכון. יש לנו הרבה חברים בפיליפינים. בהפרש FM. כן, הפרש FM. קוראים לה סמולטוקס, הבנת? כן, עלו כבר 113. וואו. תוכנית נורא נחמדה שמוקדשת באמת לז'אנר האלקטרוני, דנס אלקטרוני. עירכנו שם המון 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 אנשים, גם כוכבים מאוד גדולים בז'אנר שלנו. כן. ומי שאוהב לרקוד ואת המוזיקה ואת הדנס, אז זו התוכנית בשבילו. Small Talks by Small Talk. הייתי לוקח אותך משעתיים, זה לא יספיק גם. אבל כן, לגמרי. מה, בוא נבוא שוב, אנחנו עושים הרבה. נראה לי שאנחנו, כן, אני, לפני שאנחנו נשמע את, את ה, ברוך השם, את עת המלאך ברמיקס שלכם, עם ארקדי דוכין, ככה. רגע, עכשיו עת המלאך? כן. יכולה לדבר על זה? בטח. תקשיב, אנחנו הכרנו לא מזמן. כן. ואז הקשבתי למוזיקה. ואמרתי לזוהר, זוהר, תקשיב, יש לו שיר. תודה רבה, קודם. שאנחנו ממש חייבים לעשות לו רמיקס. תודה רבה. אנחנו מאוד התרגשנו ממנו, וחושבים שההפקה מדהימה. זה גם זרם. זה זרם, באמת. הפקה של אריאל תוכן. כן, אתה שלחת לנו, וכאילו נכנסנו לאולפן, ווואלה, על זה לא רבנו. צ'יק צ'ק. רבנו, היה סשן, כאילו, זה היה כמעט גמור אחרי סשן אחד. הייתי בהלם, שזה היה בטיק טיק, אמרתי, וואו. זה היה נורא מהיר, אני לא זוכר, זה היה נורא מהיר. היה, טוב, היינו צריכים להספיק גם לתוכנית, אז זה היה דדליין קצר מאוד. אנחנו עובדים אבל, סיכמנו את זה. כן, אתם באמת עובדים, באמת עובדים. התפתיתי לתת לכם, כאילו זה, אמרתי, עצור, הם עובדים. זה היה זריז. אז לפני שאנחנו נשמע את זה, אז אני רציתי להגיד, לצד העשייה המוזיקלית, אתם גם מפיקים וכותבים מלחינים מוזיקאים בישראל, בחול. יש עוד דברים שאתם מתמחים מן הסתם. כן, אנחנו עושים הרבה דברים. המוזיקה מדברת, זה בטוח. אנחנו מאוד אוהבים לשתף פעולה. ובאמת שהיה מאוד מאוד כיף לשתף פעולה עם שיר בעברית, אומן ישראלי. אנחנו מבחינתנו חוזרים לארץ ורוצים, אנחנו שולחים שתי ידיים ומקווים לקבל חיבוק חזרה מהסצנה הישראלית גם. אני מאמין שכן. כן, אנחנו מרגישים ש, תשמע, היינו בחוץ, עשינו, אנחנו מרגישים די מבוססים מבחינת הקריירה הבינלאומית שלנו, בייחוד בז'אנר שלנו. כן. ולדעתי יש הרבה שאנחנו יכולים לעשות גם פה, ואנחנו גם אני חושב. באמת, שתמיד פעולה עם המון המונים ישראלים, תמיד הכי כיף. תמיד הכי כיף איתם. הכי יצירתיים. לא, תכלס, הכי מוכשרים. מה, ראינו רוויזיון. הכי מוכשרים, תכלס. לולי הזה, זה היינו מקום ראשון. לולי ה... אבל זה לא משנה. מה זה משנה המקום? היא נתנה פה את הנאמבר, אין מה לדבר. כן. אז אנחנו, אתם יודעים, נשארו עוד 8 דקות, אז... פשוט תריץ מוזיקה. טלי, בשבילך, את המלאך, סמול טוק. מה קורה? Yeah.
לגמרי, לגמרי. אך, זה, אתם גרמתם לי להתרגש עוד פעם מהשיר, יאללה. איך שהשיר? הפעם זה נשמע אחרת, לא שמעתי אותו ב, כאילו, ברדיו יש וזה. יש פה וזה. סאונד גם. יש פה סאונד טוב, יש פה סאונד כן. טוב. וואו, וואו. אנחנו כבר מסיימים, נשאר ממש מעט, למרות שעוד שיר אחד יש לנו, וזה יאללה. מצוין, כי זה שתיים, שתי דקות השירים שלכם. זה, זה מתאים. מתאים. אנחנו עניינים. כן. יש לכם, אני אפסח על כל ה... דיברנו על הלייבל עם האומנים וכל מיני כאלה וזה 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 וזה. צריך להגיד לכם עוד פעם מזל טוב על, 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 על הילד המהמם ובכלל מזל טוב שאתם באים לפה. דיברנו על הפיליפינים וזה, אנטישמיות, דיברנו על הכל. אז מה שאני אומר, זה, מה אתם אומרים? מה עוד? אנחנו מרגישים שאחרי תקופה קשה, שגם אנחנו וגם כולם עברו, ולא שאנחנו מבטלים את זה שגם עכשיו בתקופה קשה, הצורך ליצור, אני מרגישה שהוא חזר עלינו, ואנחנו חוזרים גם לארץ, ונעשה הרבה דברים טובים. בעזרת השם. חוזרים כדי להיות בחיבוק של מדינת ישראל. ונקווה לעשות גם טוב ושמח במקום שאנחנו יודעים לעשות. אמן. אמן, אמן. אני במהלך דרכי עשיתי דרך בגיל כזה וזה מופלא קצת, 53 בכל מקרה, עכשיו עשיתי דרך, ברוך השם. 35. כן, אפילו פחות, אבל אני אגיד לכם, למדתי וראיתי, וראיתי מי עושה ככה ומי מציע ככה, ואני אומר לכם, אתם פה באמת תצליחו, ואני אומר לכם, בקטע של להמליץ על אומנים, אני כבר איתכם, אני כבר אומר לכם, והרבה אומנים יהיו אתכם. אילנה בנימין אומרת גם... אנחנו איתך. תודה, קודם כל, תודה רבה. אילנה בנימין אומרת, בימים קשים, אנחנו נמצאים בימים קשים, מוזיקה עושה טוב. אילנה, חולה עלייך, את צודקת, צודקת במיליון אחוז, תשתפי את זה. תשתפי שיראו את מה שאת אומרת. אנחנו, לסיום, תודה רבה, קודם כל, שהגעתם עד הלום. תודה לך, שמחים להגיע. נחזור. זו זכות גדולה מאוד, ואנחנו משמיעים עכשיו את Think of You? לא, לא, לא את זה. מה עוד יש לך? מה עוד יש לך? יש לנו את Flowers. זהו. בוא נשמיע את Flowers. יאללה, חבר'ה. שתפו! סיימנו שעה ראשונה. שעה שנייה אנחנו כמובן נדבר על מה שקרה בשביל הננציח. נרצחת. שהיא עשתה טוב כל הזמן, ואימך שמה מקום דמם. לקחו אותה בטרם עת, יהיה פה אומן, כמובן אראל טבל שכתב עליה את השיר, ואחריו שוקרון, מנחם שוקרון. תודה, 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 תודה לסמול טוק. תקשיבו להם, יש להם שירים מהממים, אני כולי בחשמל פה. תישארו איתנו.